לחופשה הכי טובה. פתל, פתל, מארחים באהבה. גילינו את המתכון לחופשה הכי טובה. פתל, פתל, מארחים באהבה. חופש אמיתי לכל המשפחה, או חופשה רומנטית במיוחד לאשתך. כי מה שחשוב ואפילו זה חובה, בפתל כל מילה שלכם היא חשובה. גילינו את המתכון לחופשה הכי טובה. פתל, פתל, מארחים באהבה. גילינו את המתכון לחופשה הכי טובה. פתל, פתל, מארחים באהבה. בקיץ מתקייפים על שמש